יש משהו בפיזיקה, יש לנו פרופסורים לפיזיקה פה במברגר, אף אחד לא יודע, יסבירו לי, יש לנו חשמל סטטי, לא יודע, הוא מחשמל. בבקשה. בהלם. ושמעתי גם שזה יום החתונה של אסתר. יום החתונה של אסתר. במקרה מצאתי פה שני עכברים מעץ. אני אסביר לך משהו. תשמע, יצחק, האריה בג'ונגל מודיע שהוא מתחתן, וכל הנמרים והאריות וכל הטורפים בצד אחד, והג'ירפות וכל החיות השניות בצד שני, והעכבר רוקד באמצע וקץ ומרגלים, קץ ומרגלים. שואלים אותי, איך אתה הגעת למשפחה? הוא אומר, לפני שהתחתנתי גם הייתי אריה. בקיצר, נו, מישהו הצליח? לא. אוקיי. אני בקיצר, זה עובד רק מי שיש לו 70 שנה. תקשיבו רגע. זה, אתם רואים פה את היד? מחמם את הצד. שוב. גם בצד שני. אני לא יודע, יצחק, זה נשמע סטטי. עכשיו אתה רוצה לחיים מהאצבע?